שלום, אנחנו גראז'לינק, קצת עלינו, מי אנחנו? אנחנו בעצם אפליקציה שנועדה לקשר בין הלקוח, המשתמש, הבן אדם היומיומי הפשוט שרוצה לתחזק את הרכב שלו בצורה הנוחה ביותר. מבחינת מציאת מוסכים, הבנה של מה צריך לעשות, אנחנו רוצים להנגיש את זה ולהפוך את זה לחוויה הקלילה והנוחה ביותר שיש. אז קצת עלינו על הצוות, אני הילה, בת 23 מהרצליה, לומדת ברייכמן כלכלה ויזמות. אני קסניה, בת 22, לומדת כלכלה ויזמות בנתניה. אני עידן, בן 23, מירושלים, כלכלה יזמות. לי קוראים מור באשר מהרצליה, לומד כלכלה ויזמות באוניברסיטת רייכמן. שלום לכולם, דניאל מרמת השרון, סטודנט למדעי המחשב ויזמות. אני עמית חכם, בת 21 מרמת השרון, סטודנטית למדעי המחשב ויזמות. הרעיון שלנו הוא לקשר בין מוסכים אמינים ללקוחות חדשים ולאפשר למחפשי השירות הרכב למצוא את המוסך שהכי מתאים להם גיאוגרפית, כלכלית ושיודע לפתור את הבעיה שלהם. הפלטפורמה שלנו מאפשרת לבעלי המוסכים לקבל לקוחות חדשים ולנהל את שירות הלקוחות שלהם בצורה מיטבית. באותו האופן, לאפשר ללקוחותיהם למצוא את המוסך הטוב ביותר עבורם, תוך שמירה על הגילוי מצד המוסכים, בכך נוכל למנוע רמאויות של מוסכים כלפי הלקוחות. הפלטפורמה שלנו תייצר ללקוחות סדר וארגון עבור המוסכים, ותהפוך את חוויית תפעול השוטף של הרכב לקלה, נוחה ובטוחה יותר. כמו שניתן לראות בטבלה, בשוק המתחרים נשארים מדשדשים מאחורה, ועוד המתחרים העקיפים, כמו המוסכניק של אבא או החיפוש הקל בגוגל, לא כאלה אפקטיביים. אפשר לראות את העלות תועלת ואת ההתאמה האישית שבלגראז'לינק אין תחרות אמיתית בשוק. בנוגע לשוק, בגדול, הטעם שלנו זה בעלי הרכבים עם הגישה המיידית לאינטרנט. הסם שלנו זה השוק הישראלי שבו אנחנו נתחיל. והסום שלנו, הפרסונות שאנחנו בעצם מתעסק בהם, זה בעיקר אנשים, בעיקר צעירות, שאין להם הרבה ידע ברכב, והאפליקציה הזאת היא בנויה ממש בשבילם. כמו שניתן לראות, זה שוק של בערך 15 מיליון דולר בשנה. ובו אנחנו יכולים לגדול ולצמוח. אז כחלק מהוולידציה של התוכנית שלנו, אנחנו סקרים מבין המוסכים ברחבי הארץ. רוב התגובות באו מאזור המרכז. כפי שניתן לראות פה, המוסכים מגלים עניין בעיקר בשירותי שיווק, אבל בנוסף לכך יש עוד שירותים שהם מעוניינים, אם זה שירות גביית תורים, שירות לקוחות, ובנוסף, כמו שניתן לראות, כ-86%, שזה לא מעט מהבעלי המוסכים, בעצם תומכים ברעיון שלנו בצורה כזו. מצד שני, אנחנו גם סקרים עבור המשתמשים, ומצאנו שבעצם הם מחפשים מוסכים אמינים, מחירים שקופים, השוואות, דירוגים, כל מיני פיצ'רים כמו שניתן לראות פה, ובנוסף גם מהם קיבלנו ולידציה ותמיכה ברעיון שלנו. אז להציג את הלקוחות הפוטנציאליים שלנו, תכירו את שירה כהן, בת 24, סטודנטית, אין לה מספיק ידע ברכבים, בגלל זה היא מחפשת מוסכים לסמוך עליו. תכירו את יוסי שמעוני, בן 38, נשוי, יש ילדים, רוב הזמן עסוק בעבודה, בגלל זה מחפש דרכים לחסוך את הזמן שלו בחיפוש המוסמכים שמתאימים לו. אז קצת על ה-revenue model, ההכנסות שלנו וההוצאות שלנו, זה בעצם לקוח מהביזנס קנבס שעשינו גם הראשוני וגם זה שהכנו אחרי סקר השוק. מבחינת ה-revenue streams, ההכנסות, דמי שירות למנויים ומוסכים, מניות, גביית עמלות עיבוד עסקה וכן הלאה, אלה יהיו דרכי ההכנסה העיקריות שלנו. ומבחינת מבנה ההוצאות, עלויות פיתוח ותחזוקה, הוצאות משתנות, שיווק ופרסום, אלה ההוצאות וכן הלאה, זה בעצם ה-revenue model. MVP זו הגרסה הראשונית של מראה האפליקציה שאנחנו רוצים להוציא. אנחנו כמובן נשנה ונתאים הכל בהתאם לביקורת הלקוחות. נדאג שהכל יהיה נוח וקל לשימוש. אנחנו מנגישים בעצם גישה מהירה ונוחה למוסכים, קביעת תורים, השוואת מחירים, זיהוי תקלות לפי תמונות,
כל הדברים שצריך בשביל להפוך את החוויה להכי קלה ונוחה לשימוש. שיהיה לנו בהצלחה, מקווה ששכנענו אתכם ושסקרנו אתכם, ותודה רבה. תודה רבה. תודה רבה.